יש לה פשפשים. יש לה פשפשים, לאמא חש פשפשים, לאמא חש פשפשים, יא בן זונה, יש לה... יש לה שערות ג'ינג'יות בתחת הבת זונה הזו. בושי לסבתא שלך, הבת זונה, המתה. הלאה, לך תכניס את זין פורטוגלי לתחת, יא בן זונה. בוא נה, יא בן זונה, אתה כזה זין גרמני לדבר, אתה מבין. אבל בתחת. אמא שלך, הבת זונה הזו. רגע, היי נגיל! גיל הבן שרות, הבן זונה גילי המגעיל יאללה פתחו מאחורי ה... גילי המגעיל מי שיכול תפק איתי הבן שרות, אמא שלך בת זונה דחפנו לאמא שלך מקל שוואם על התחת דחפנו לאמא שלך מקל שוואם על התחת וסובבנו אותה הבת שרמות הזאת קח נקניקיות מיני ותדחוף לתחת לא, לאמא שלך דחפנו בננות הבת שרמות לאמא שלך דחפנו בננות יא בת שרמות יא בת זונה אה, מגיע חשוב מבחר למטה יא בן זונה לא, לאמא שלך עצמא אחי, אני לא... לפחות יש משהו למטה אני ילד של דיבורים, אתה תבוא אליי, תקלל אותי בפרצוף ישר תקבל בומבה, זה בסדר אני לא מקלל, תבוא אליי, תקבל בומבה נו, כושה לאמא שלך, איך אתה מדבר בסין, המסריח, לך תסדר את זה, איך אתה אומר...